לא בכל יום זוכים המעריצים של ליאור נרקיס לראות אותו כל כך מקרוב. עכשיו זה קורה בחזרה פתוחה בשידור חי ברדיו לב המדינה. אני הבנתי שהולכת להיות פה חגיגה היסטרית. כן, אנחנו הולכים לעשות השקה, כמו שאף תחנת רדיו לא עושה. לשבת עם ליאור מבחינתי באולפן, לשמוע את הדיסק ולשאול את אותן השאלות ולקבל את אותן תשובות, זה נחמד. אנחנו עושים פה בפעם הראשונה, אנחנו בעצם ביקשנו להיכנס לתוך חדר החזרות, להביא איתנו 20 מאזינים שיוכלו, ישתו, ישאלו שאלות, יהיו חלק מהחזרה הגנרלית הזאת, ואנחנו כולנו לקראת קיסריה, באנו לתסיף תח לעשות כאן. המופע הגדול בקיסריה עם השקת האלבום החדש כבר מעבר לפינה, זה עומד לקרות בטו באב, ליאור מתכונן עם אליקו ומרעיף עליו מחמאות בחזרה. הוא עושה רדיו משלו, הוא אחר. אני אוהב את הטירוף שלו, וכיף לי שאנחנו עושים את זה ביחד. יש יותר רגשות גדולה מכל דבר. זה אחר, זה חשוב. תראה לאן הגענו ב... האלבום החדש זוכה לשם המיוחד, עשינו היסטוריה, והשם לא מקרי. עשינו היסטוריה, זה שיר מאוד קצבי, מאוד שמח, חבר'ה שנמצאים במסיבה, ובאותו לילה הם הגיעו לגובה שהם עשו היסטוריה, וזה לילה שהם לא ישכחו. מנגד, אתה יודע, 15 אלבומים. עשינו איזושהי דרך, קפצנו עם כל המדינה באוויר. עשינו איזושהי היסטוריה פרטית, אישית. בעידן שבו זמרים הם לא רק זמרים, אלא גם שופטים ומנטורים, יש שאלה אחת מאוד מתבקשת. זה משהו שחשבת עליו, מעניין אותך? דלת הצעות? זה מעניין אותי. היו דיבורים פה ושם. יש לי לוז קצת לא הגיוני, שנה קדימה. זה נורא קשה לתאם את הדברים האלו. בגלל התחייבויות קודמות, אבל אני מאוד אשמח לעשות דברים כאלו. אני מאוד אשמח לעשות כל מה שנוגע במוזיקה, אני מאוד אשמח לראות צעירים חדשים שעושים את דרכם, ואתה יודע, להיות מנטור למשל של זמר, אתה מרגיש שאתה על הבמה, הנשמה שלך שם, קשה להסביר את זה כמה זה חזק, ואני אשמח לעשות דברים כאלו. יצחק, זה משהו שמדבר אליך? יכול להיות. עשיתי קטע קטן בזגורי, היה מגניב לאללה. תסביר לי שאני אבין. קוראים לזה מוזיקה מזרחית. יש בצלילים של עדות המזרח, מה לא הבנת? אז קריירת משחק אולי בדרך, אבל יש לו עוד מה להשלים בכל מה שקשור לללמוד טקסטים, כי את מילות השירים הוא לא בדיוק זוכר. קורא את המילים של השירים? 20 שירים באלבום. 20 שירים, כן. אתה יודע, כנראה לקראת 40, אני כבר צריך איזה קלסר. זה עוד מעט, כאילו, לא. אם אני אגיד לך עכשיו להגיד לי את השמות של האלבומים לפי הסדר, אתה תדע לעשות את זה? של מה? מה זה ייתן לך? בוא נתחיל בראשון. תפילת חיי. השני הוא... רגע, אני אתנגב, כי זה נורא קשה הסיפור הזה. אחרי זה העולם כמו גלגל. אתו הכוכב. אחר כך עשינו את האלבום חי לאהבה, אלבום החפלה. אחר כך רק איתך, שבו היה את הדואט עם שלומי שבת. אחרי רק איתך עשינו את זה מהלב. איפה הגעת? אתה לא סופר, זה לא... שש, שש, שש. אני לא יכול לחזור על זה פעם. שש.